אלוף במילואים מיקי סגל. שלום רב. חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ולשעבר ראש ענף איראן בחטיבת המחקר של אמ"ן. אנחנו מדברים איתך כמובן על החיסול בסוף השבוע של ראש תוכנית הגרעין האיראנית. קודם כל אולי תספר לנו קצת על האיש. טוב, האיש פעיל שנים רבות אבי תוכנית גרעין איראן, כמו שהגדיר אותו, אופנהיימר של תוכנית הגרעין של איראנית, כבר ב-2006 פרסמה האופוזיציה למשטר באיראן את שמו כמי שמוביל את הרכיב, מוסיק, את המרכיב הצבאי בתוכנית הגרעין האיראנית. ומאז הוא ממלא תפקידים רבים בנושא הזה, הוא למעשה מוביל כמוקד ידע את התוכנית, את הרכבים הצבאיים, פה חשוב להדגיש את הרכבים הצבאיים של תוכנית הגרעינית, זה כל הנושא של ראשי הנפץ, איך נושאים את החומר הגרעיני, את הפצצה הגרעינית, חומרי הנפץ שהם מאיצים, כל מה שקשור למבצעיות של הגרעין הצבאי האיראני. ומאז הוא מופיע, עולה ויורד, מה שנקרא על הבמה העולמית, על הזוכרים של הארגוני הביון עולה ויורד, אבל אדם אהב להיות בצללים, רוב הזמן היה בצללים. הוא נחשף, כפי שאמרת פעם ראשונה, על ידי ארגון האופוזיציה, מוג'הדין אחד ב-2006, נתניהו חשף אותו ואת הארכיון ב-2018, גם סבא חשפו אותו, רצו לתחקר אותו, איראנים אף פעם לא הסכימו, גם בכל מהלך לקראת חתימה על הסכם הגרעין ב-2015 ניסו המעצמות שהיו מעורבות בו לתחקר אותו, אבל בשום מקרה האיראנים לא הסכימו להעלות אותו לקדמת הבמה. הוא היה גם נתון בגין התפקידים הצבאיים שלו בחיות הגרעין הצבאית, או פרויקט עמד כמו שקוראים, הוא היה מועד לסנקציות גם מצד ארצות הברית, גם מצד האירופאים, גם מצד האום, הוא היה מנוע תנועה להרבה מקומות. בחור רציני, מרכזי בתוכנית הגרעין האיראנית. תגיד, וזה שעכשיו הוא הלך לו לדרכו, מה זה אומר על תוכנית הגרעין? היא ספגה מכה או שהדברים יימשכו כרגיל? התוכנית הגרעין ספגה מכה, הבחור היה מוקד ידע, את הידע שלו הוא השאיר, יש אחרים, כמובן, ארכיון הגרעין היווה לנו איזושהי אינדיקציה לכך שאיראן... אגב, חלק מהידע שלו עכשיו נמצא בידינו בכלל. ולא בטוח שיש להם... חלק מהידע שלו נמצא בידינו, לא בטוח שיש להם אפילו עוד עותקים של הידע הזה. אני מניח שהאיראנים הם מאוד מסודרים בהקשר הזה. אני מניח שיש להם עותקים, יש עוד אנשים. הוא לא מדען הגרעין הראשון שמתנגשים בו באיראן. צריך לציין שבנוסף, לערוץ הפעולה הזה של התנגשות במדעני גרעין ופיזיקאים איראניים, יש גם פעילות אחרת שכמו שראינו ביולי, הקיצוץ במתקן הסנטר פורגוט בנתן, יש פעילות סייבר ענפה נגד תוכנית הגרעין האיראנית, הסנקציות ממשיכות לפעול, ואנחנו רואים דברים שהם לפעמים גם מאחורי הכותרות, פעילות שיותר של ארגוני האופוזיציה למשטר באיראן, פיגועים נגד מתקני נפט, תחנות כוח למיניהן. יש לאיראנים הרבה עבודה בניטור כל החדירות של מנגוני המודיעין ובכלל התשתיות האזרחיות שלהם. אוקיי, אז אתה אומר שהם התאוששו בסופו של דבר. איזה ערך יש לישראל כאשר פעולה כזאת מבוצעת? זה יותר עניין מורלי, כמובן הכל על פי פרסומים זרים וכו', כן? אבל זה יותר עניין מורלי לפגוע, לעשות להם דמורליזציה או פגיעה ממשית. מה בעצם עומד מאחורי החלטה כזאת, אם וכאשר? יש פה כמה מרכיבים. הפעולה הזאת לא התרחשה בחלל ריק. אנחנו רואים שהמזרח התיכון... יש מציאות חדשה במזרח התיכון. הפעולה הזאת מתרחשת בלב ליבה של המציאות החדשה במזרח התיכון. אמור להיכנס בינואר ממשל חדש לארצות הברית, שהוא לא בטוח שהוא יהיה כל כך נחוש כמו הממשל היוצא של טראמפ, וכבר אנחנו רואים את כל הבחירים שבכוורת, מה שנקרא, של ביידן, אם זה ג'ייק סליבן, שאמור להיות היועץ לביטחון לאומי, ג'ון ברנן, ראש ה-CIA הקודם,
גם כן בן רוט, שהיה סגן ראש המוצד הביטחון לאומי, כבר אנחנו רואים אותם מגנים את הפעולה, אומרים שהיא פעולה הרסנית, מזיקה, יכולה להוביל לפגיעה במאמצים של ביידן, שכבר אמר מספר פעמים שהוא רוצה לחזור לרוסיה המסע ומתן עם איראן. בכלל ישראל יש בו בהחלט איתות שהפעילות הישראל תימשך כך או אחרת נגד איראן. אני לא רואה בזה איזושהי פעולה להרים את המורל בישראל. אנחנו רואים פה פעילות ישראלית נחושה לאורך זמן, בלי הקשרים פוליטיים כאלה ואחרים, נגד תוכנית הגרעין האיראנית, נגד ההתבססות האיראנית בסוריה, גם באזורים אחרים במפרץ. אנחנו רואים פעילות נגד זרועות התמנון האיראניות. בהקשר הזה חשוב גם להסתכל קצת על הסכמי השלום של ישראל עם איחוד האמירויות ועם בחריין, שכאשר נחתמו הסכמים האלה, הסכמי הנורמליזציה, איראן והזהירה מכך שהמדינות האלה תשמשנה למקור להתבססות מודיעינית ישראלית וקרש קפיצה לפעילות מבצעית נגד איראן, מרכזי מודיעין של המוסד, ואף הם איימו על השליטים של המדינות האלה, אם הם יאפשרו לישראל דריסת רגל בתוך המדינות האלה. כן. סגן אלוף במילואים מיקי סגל, תודה רבה לך. תודה לך, הכל טוב.